ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה על ההיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. מאיר אבנר, עיתונאי הוגה דעות ומשפטן ממנהיגי יהדות רומניה. חלק שני. למאיר אבנר הייתה התגלות כאשר קרא את ספרו של תיאודור הרצל, המדינה היהודית, והפך לציוני. בשנת 1897, בגיל 25, הוא השתתף בקונגרס הקמת הארגון הציוני שהתרחש בבאזל. התנגד לרעיון המאבק המעמדי הנתמך על ידי הסוציאליסטים בקונגרס הציוני. חתם מאיר אבנר, יחד עם צירים אחרים, על מניפסט ראשון לטובת הפעולה, למשוך את השכבה העובדת, את הפרולטריון של היהודים, אל הציונות. אבנר התמסר לא רק להגנה על שוויון הזכויות האישי והאזרחי של היהודים כפרטים, כי אם נתן דעתו לזכויותיהם בתור מיעוט לאומי, וטען כי עליהם לנהל מדיניות יהודית גם בתפוצות, במקביל לפעילותם למען בניין ארץ ישראל. הוא דבק באמונתו זו במשך 40 שנות פעילותו הציונית בגולה, ולמעשה עיצב את אופייה של הפעילות המדינית שניהלה הנהגת ציוני בוקובינה. ברוח זאת, מאיר אבנר השתתף בהקמת המפלגה הלאומית היהודית בהנהגתו של דוקטור בנו שטראוכר. בשנת 1910, כאשר היה סגן נשיא הסתדרות הציונית בבוקובינה, בהנהגתו של פרופסור ליאון קלנר, אחד מעוזריו הקרובים של הרצל מראשית ימי ההסתדרות הציונית העולמית, עזב מאיר אבנר את מפלגתו של שטראוכר והקים את התנועה המתחרה מועצת העם היהודי, וכנציגה נבחר כחבר במועצה העירונית של העיר ג'רנוץ. בתקופת מלחמת העולם הראשונה גויסו מרב פעילי התנועה הציונית לצבא הקיסרי, וחלקם אף נהרגו בקרבות. מאיר אבנר ופיליפ מנצ'ל הוגלו בשנת 1915 יחד עם הכיבוש הרוסי לסיביר, בהיותם שני הפעילים הציונים הראשיים, וזאת בעקבות המדיניות האנטישמית המוצערת של הממשלה הצארית הרוסית. השניים שוחררו רק בשנת 1917. הצהרת בלפור בשני לנובמבר 1917 למען הקמת בית יהודי לעם היהודי בארץ ישראל עוררה מחדש את התקווה בקרב התנועה הציונית העולמית, ועם חזרתו של השלטון ההבסבורגי במרץ 1918 חודשה הפעילות הציונית בבוקובינה בהנהגת אבנר. המועצה הלאומית היהודית חזרה לפעילות באותה עת שסופחה בוקובינה לרומניה. בתחילה הצטרף לפעילותם גם בנו שטראוכר, יריבו האידיאולוגי של אבנר, אך במערה נפרדו דרכיהם סופית. בפועל הורכבו מוסדות המועצה בראשות אבנר, מנהיג הציונים, ופיסטינר, מנהיג הסוציאליסטים היהודים, רק בנובמבר 1918, יום אחד בלבד לפני כניסת הצבא הרומני לצ'רנוץ. עד דצמבר 1919, בשנת הפעילות היחידה של המועצה, עד שפורקה על ידי השלטונות הרומנים, הדגישה המועצה בפני הממשל הרומני שהיא דורשת שיובטח ליהודי בוקובינה וליהודי שער חבלי השטחים שסובחו לרומניה שוויון זכויות פוליטי ואזרחי למיעוט היהודי. באפריל 1919 החל מאיר אבנר להוציא לאור את העיתון הציוני בשפה הגרמנית, עיתון יהדות מזרח אירופה, אוסט יודישה צייטונג. וכעורך העיתון הוא ייצג במאמריו באמצעות שופר זה את עמדתו הלוחמנית כנגד האנטישמיות, בעד זכויות למיעוט היהודי, הכרה בחזון הציוני והכרה בלאום היהודי. העיתון נסגר
בדצמבר 1937 בצו הממשלה הרומנית האנטישמית של גוגה חוזה. מאיר אבנר נבחר ליושב ראש הסתדרות הציונית בבוקובינה בוועידה הציונית המחוזית הראשונה לאחר מלחמת העולם הראשונה באוקטובר 1919. המועצה הלאומית היהודית בראשות מאיר אבנר פעלה אצל השלטונות הרומנים למניעת פרעות, להתרת שיבת פליטים, והשתתפה בוועדות שנועדו להכין את חוקי היסוד למיזוג בוקובינה עם רומניה. כמו כן השתתפה המועצה בוועדות לצורך הכנת חוק הבחירות שהתקיימו באוקטובר 1919, אבל בסופו של דבר המועצה החליטה להחרים את הבחירות הללו של הממשל הרומני החדש. עד כאן הפרק השני בתולדות מאיר אבנר.